חזרה. אני אומר שתפיסת עולם, כמו שאנשים חושבים, מה זה גן עדן, מה זה גיהנום, זו תפיסה יהודותית. וילדותית. כן. ומוטעת ולא נכונה, וכל מה שאנשים חושבים, מדמיינים לעצמם, וגם תיאורים שיש את זה בדברי חז"ל, הם קולטים את זה בצורה יהודותית. ולא נכונה. למה זה צורה ילדותית? בגלל שזה, אם אתה מסתכל על נושא של גן עדן וגיהנום בצורה הגיונית, זה יוצא דבר שהוא בלתי אפשרי. זאת אומרת, יושב אדם בגן עדן, נהנה מזיו השכינה, נהנה מכל טוב שיש בגן עדן, והוא יודע שאחים שלו, אבא ואמא שלו, נמצאים בגיהנום. אז לא אחים, אז שכנים, חברים, חיילים מהכיתה שלו, מהפלוגה שלו. תודה רבה. לא למדנו שום דבר חדש, זה בינתיים חיכיתי לך. תבינים, זה דבר שהוא נגד היגיון, נגד מוסר, נגד כל דבר רוחני ודרך ארץ. לא יעלה על הדעת שאדם יכול ליהנות מגן עדן ולהתעלם ממה שאנשים אחרים סובלים בגיהנום. לא יכול להיות דבר כזה. אולי הוא לא יודע שהם סובלים בגיהנום, אז זה נקרא גן עדן של טיפשים. אתם יודעים, יש ביטוי כזה, גן עדן של שוטים. הוא חושב שכיף וטוב, אבל באמת עובדים עליו והכל צוחקים עליו. כי הכל בנוי על אי ידיעה שלו. אז זאת הגדרה. שמעתם ביטוי כזה, גן עדן של שוטים? לא? יש ביטוי כזה. גן עדן של טיפשים, שזה בעצם, הוא חושב שהוא בגן עדן, אבל באמת עבדו עליו וצחקו עליו, כן? אז זה נקרא גן עדן. זאת אומרת, לא יכול להיות שאדם נהנה מזיו השכינה ואחרים סובלים. זה, כי מה פתאום? אז איך אתה יושב ואתה פה, כיף לך וטוב לך, אתה אומר, לא, מגיע להם, מה זה? לא אכפת לך מאבא ואמא שלך, שאתה אומר, מגיע להם? לא, אין דבר כזה, כל מה שאנשים חושבים שזה גיהנום וגן עדן, כל זה, זה סרטים מצוירים, זה סתם שטויות ומחשבות כאלה של מנגלים שם, שורפים אותך שם, עושים ממך שם כזה על האש. הכל לא נכון. אלא מה? אנחנו יודעים שאדם היה רוצה לתקן את עצמו. כל אדם נורמלי רוצה לתקן, רוצה להיות טוב יותר ממה שהוא. בעיה היא, ועל זה בנויה התשובה. תשובה זה לא שאתה עשית חטא ועכשיו אתה מצטער ואתה מחפר על החטא. זה לא מהות התשובה. מהות התשובה זה שאדם רוצה להיות יותר טוב ממה שהוא כעת. כלומר, כולם צריכים לחזור בתשובה, בלי יוצא מן הכלל, כולם. גם צדיקים גמורים, כולם חוזרים בתשובה, כולם רוצים להיות יותר טוב ממה שהם כעת. זה נכון שמישהו שהוא חטא, אז הוא גם את זה רוצה לחזור בתשובה. זה חלק מהדבר הזה. אז החזרה בתשובה זה תיקון מודע על משהו שעשית, או התעלות. אותו דבר גם גן גיהנום. אתה רוצה לתקן דברים רעים שעשית. אתה רוצה את זה. רק מה? לא הספקת, בתור בן אדם, כן? אדם ש... אז מי שלא הספיק לעשות את התיקון הזה, לא חשב, לא הספיק, לא היה מודע, ועוד כל מיני דברים. אתה היית רוצה למחוק את הרושם שאישרת פה בעולם הזה. אז לזה נועד גיהנום. למה הוא נועד? כדי שאתה תבין שזה לא טוב, והנשמה שלך תדחה את זה, זאת אומרת, תתרחק מזה, לא תרצה את זה. אז בשביל זה קיים גיהנום.
זאת אומרת, גיהנום זה מתנה, זה פרס. אבל למה אנחנו אומרים שלא יהיה דין של גיהנום וכל זה? נכון, רוצים לא להגיע לדין, לא רוצה להגיע לצורך לנקות הכל. רוצים שאנחנו נהיה כל כך טובים וישרים וזקים, שלא יהיה לנו מה לתקן. אבל זה רק תיאורטי. בפועל זה בלתי אפשרי. כולם יהיו בגיהנום, גם צדיקים. מה הצדיקים עושים בגיהנום? כיוון שאיכפת להם מאנשים אחרים, כי אני רואה שאנחנו, שצריך את המזגן, סליחה, כן, אז אם אפשר, כן, תדליקו. זה פה מדליקים. אז תזכור. תודה רבה. כן, אז כיוון שגם לצדיק יש מה לתקן באופן אישי, אבל מה זאת אומרת גם באופן אישי? גם באופן כללי. הרי, כמו שאמרנו, צדיק אכפת לו ממה שאנשים אחרים עושים, אז הוא רוצה לשחרר אותם מגיהנום, או לקחת על עצמו חלק מהדברים. זה כמו ש... לא יודע אם רובם לא הייתם בצבא, אבל עודו לכם, כשעושים מסעות בצבא, אז החיילים הטובים ביותר, הם גם עוזרים לחיילים יותר חלשים. לא על ידי זה שהם דוחפים אותם או מושכים אותם, הם לוקחים מהם את החגור שלהם או את המשהו שכבד להם לסחוב, והם לוקחים את זה לעצמם. אז זה מה שצדיק עושה בגיהנום. הוא יורד לגיהנום ועוזר לאחרים. אז כמו שאתם ראיתם, אנחנו ראינו את זה בהרבה מקורות. יש פה הרבה מקורות, אבל נגיד מה שאגרא אומר במקור אחת א' למטה, קצת למטה מאחד א'. אז אומר שם אגרא ככה, העניין כי גם הצדיקים כולם צריכים לעבור דרך הגיהנום, אך הם לא ילכו אלא במדור הראשון ולא בשני מדורים וכו'. כן, יש לו הסברים שלי, אבל אותו דבר גם אומר מאמר בספר עשרה מאמרות במקור אחד ג', הכל יורדים לגיהנום חוץ משלושה, הכל יורדים סל כדעתך, זאת אומרת, גמרא שואלת, הכל יורדים סל כדעתך, ואומר, משמע לן, ומסביר לנו, דהי, הכל לעתוי צדיקים, זאת אומרת, ובינונים, זאת אומרת, לרבות צדיקים ובינונים. יש מהם מי שיורד להצלת הזולת, כמו שיבוא באברהם, אבינו עליו השלום, ויש מי שיורד על צד המירוק לראות מה רב טובו יתברך להצילו משאול תחתית. וכל שכן עם מה שנוסף ללקח. ויש מי שיורד לראות חללה של גיהנום. ועוד ועוד, כן. זאת אומרת, אנחנו מבינים שזה לא איזשהו שם מקום. כן, אין מקום כזה. אלא זה מערכת תיקון. אז למה תיקון הוא כל כך כואב, למה זה מפחיד גיהנום, למה זה רע גיהנום? בגלל שאנחנו מזהים את עצמנו עם הקליפות שלנו, עם החטאים שלנו, עם כל מיני דברים אחרים, כן? כמו שפעם הבאתי לכם בפעם שעברה דוגמה הזאת של מישהו שהוא מזהה את עצמו עם הרכב שלו, מישהו אחר מזהה את עצמו עם יופי שלו, מישהו אחר מזהה את עצמו עם החריפות שלו, שהוא מבין גמרא, והחבר שלו לא מבין את הגמרא הזאת, והוא יודע, הוא חכם, הוא קולט, הוא טוב.
אומרת, זה כל מיני, יש לנו כל מיני קליפות, קליפות רעות, שאתה חושב שזה, או הנה אני כזה, כן, אני עכשיו עוזר לכולם, אני עוזר, גם זה קליפה. כל דבר שאתה מזהה את עצמך עם זה, שזה, אומרת, זה כבר קליפה. למה זה קליפה? כי אנחנו אור אין סוף. אנחנו רואים את עצמנו בעצם ככלל. ואתה עכשיו, פה, כזה צדיק, שאתה עוזר לכולם. אתה, כל הכבוד, כל הכבוד. אתה צדיק, הוא לא צדיק. אתה צדיק, כל הכבוד. זה גם גיהנום. זאת אומרת, ברגע שאתה מזהה את עצמך עם איזושהי תכונה הטובה כביכול, אבל היא פרטית, היא מנותקת מן הכלל, אז אתה, אז הקליפה, וצריך להשתחרר מזה. לכן הנשמה קולטת, מבינה את זה, והיא רוצה להיות כללית, להיות אינסופית, שאיכפת לה גם ממנו, גם ממנו, גם מכולם. אז כדי להשתחרר מהקליפה הזאת, אנחנו יורדים לגיהנום, יורדים לעומק הבירור, שכל בירור הוא כואב. בירור כזה, כמו חזרה בתשובה, בדרך כלל חזרה בתשובה זה כואב. יש סוג של חזרה בתשובה שזה רק התעלות, אבל בכל אופן אתה מפסיק איזושהי תכונה וקשה להתפטר ממנה. אצל אחד זה, הוא צריך להפסיק את הקשר שלו עם חברה שלו, וזה החזרה בתשובה שלו, וזה הגיהנום כאילו שלו, קשה, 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 קשה. ואצל שני צריך להפסיק את הפרטיות, את הצמצום שלו, לחשוב שהוא יותר טוב מאחרים, וכל זה. זה קשה להפסיק שאתה יותר, לחשוב שאתה יותר טוב מאחרים. כי יש לכל אחד, יש יצר כזה, לחשוב שהוא, נכון שאני לא אחי צדיק גדול, אבל בכל אופן, לעומת אחי, או לעומת הזה, ברור ש... זה הגאווה כזאת, ועוד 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 ועוד. אז כל זה גיהנום, גיהנום. עכשיו, איך משתחררים מגיהנום? באיזה אופן? אז אמרנו שיש הרבה דרכים. אחד הדרכים לשחרור כזה, אז על זה רציתי לספר לכם בדיחה שהיא לא מצחיקה, כן? זה בדיחה פילוסופית. והיא עמוקה מאוד. אני התחלתי לספר את זה בפעם שעברה, לא סיימתי, עכשיו אני אספר אותה, אני מקווה עד הסוף שלא בשמיים יעצרו אותי, וזה דברים עמוקים מה שאני עומד לספר לכם. אבל בעזרת השם. תבינו את, איך עובד גיהנום. אז נתחיל מההתחלה. היו היה איש אחד שהוא היה בינוני. והוא מת, וכמו בכל הסיפורים שסמינריונים מספרים, נכון שהוא רואה את המנהרה כזאת, שהוא טס בתוכה, הנשמה שלו הולכת ככה, עולה, עולה, עולה בתוך התעלה כזאת, ובסוף הוא רואה אור, אז הוא ככה הולך, הולך, זה כמו במישהו מוות קליני, שהוא עבר את כל זה, כל זה עובר, הנה. רואה את האור בקצה המנהרה, והוא מבין, הוא נכנס לשם, ואז הוא מבין שזה, והוא מרגיש טוב, כזה אור טוב, הוא מבין שעכשיו עושים לו משפט. ומחליטים לאן הוא ילך, לגן עדן לגיהנום, כיוון שהוא היה בינוני, אז הוא פוחד, לא יודע לאן ייקחו אותו. אולי לשם, אולי לשם, מתלבט, פוחד, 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 ושואלים אותו, אתה רוצה לחזור לעולם הזה, לעולם שבאת, אומר, לא, לא, לא רוצה לחזור, אני טוב לי פה. טוב, יופי, אז היה מוות קליני, כן, אצלו, אז עכשיו הוא משתחרר מזה. זאת אומרת, נשאר בעולם שכולו טוב, ואז הוא רואה שהרפל מתפזר, והוא רואה לפניו שער, זהב, ענק גדול כזה, שלאט לאט ככה נפתח,
והוא נכנס לגן כזה, מלא דשא, ירוק, יפה, ואז הוא אומר, איזה יופי, איזה יופי. והוא רואה שם ציפורים מיוחדים, ריחות טובים כאלה של פרחים וצמחים, וכל יפה, יפה, יפה. ואז הוא אומר, וואו, וואו, איזה יפה, טוב פה. מעניין אם יש כאן עוד מישהו. אז פתאום יוצא קול כזה, הוא אומר, כן, יש כאן, יש פה הרבה דברים. אומר, כן, יש כאן גם כיסאות, יש כאן אפשר לשבת, אומרים לו, כן, בבקשה, וברום, מופיע קורסה יפה כזאת, נוחה, הוא מתיישב, אומר, מעניין, אומר, הרמב״ם אומר שאין ישיבה ואין בעולם העליון, אומר, אנחנו הולכים לפי רייבד, אנחנו לא כרמב״ם. אומר, טוב, בסדר, יפה, יפה, סך הכל נחמד. ומה, יש פה גם אוכל? כן, יש גם אוכל. הרמב״ם אומר, אין אוכל, אנחנו לא כרמב״ם. טוב, אז אפשר לאכול פה משהו? אומר, כן, ברום, מופיע לפניו שולחן. מה אתה רוצה? אומר, אפשר להזמין מה שאתה רוצה? כן, הוא מזמין זה וזה וזה, והכל מופיע אצלו, והוא אוכל וטעים ועשוי בצורה בלתי רגילה. הכל אומר, יין יש כאן? כן, בום, איזה סוג יין כזה וכזה, והוא שותה ואוכל, נהנה. אומר, איזה יופי, איזה כיף פה. והוא אומר, ויש פה גם פעילות ספורט? כן, בריכת שחייה? איזה צבע מים אתה רוצה? ורוד, אפשר? כן, ורוד, הוא סוחב, מים ורודים באותו זמן, זה כזה, רואה את הכל, יפה, טוב, צולל, דגים קטנים כאלה כזה, כמו בים המלח, בים האדום. יוצא מיד חלוק כזה, מגבת לבן כזה, עם הכתובית כזה, משהו כזה, טוב, איזה כיף, יופי, יש פה בנות, יש פה קולנוע, יש פה מוזיקה, כן, כל דבר, כל מה שתרצה, הכל יש פה. אומר, מוזיקה, למשל, יש פה איזה מוזיקה אתה רוצה, אומר, אפשר להזמין את מוצרט? כן, הגיע מוצרט, דין דין דין, מנגן, איזה כיף, איזה יופי, הכל נהנה, רואה סרטים, הכל, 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 כיף. אומר, נו, יופי, עכשיו, מה עוד יש? מה שתרצה? אומר, אני יודע, בסדר, הבנתי, זה וזה, ספרים, כן. יש ספרי קודש, כן. גמרות, כן. ומתי זה ייגמר? אומרים לו, לא ייגמר. אומר, לא, בסדר, כאילו, אני מבין הכל וזה, אבל יש איזשהו סוף לזה, יום אחד אני יעלה מפה, אני אמות מפה, אני יעלה למשהו אחר, לא. ככה יהיה לך לנצח. אומר, מה זה? לנצח? מיליון שנה? כן. מיליארד? כן. אף פעם, ככה זה, ככה מיליון? כן. אומר, בואי נע, הרי זה גיהנום. ואז הקול שואל אותו, אלא מה חשבת? איפה אתה נמצא? זהו. עכשיו, מי יסביר לי למה זה גיהנום? ומה אתה אומר? הרב אמר שהגיהנום זה, הוא פועל גם בדרך של להשכיר את התאוות שלנו. אז כאילו, זה מה שבעצם סופר, שהוא פשוט הסבירו אותו מהתאוות שלו, אז הוא אמר, טוב, נו, ויש לי תאוות ואין לי מה. אתה מספק לי את כל התאוות שלי, אז מה אני עושה? מה אני מתקדם? איך אני מתקדם? איך אני...
אתם מבינים, מה שעושה גיהנום לגיהנום זה שזה מוגבל. נגיד, אתם יודעים שיש בירושלים, יש גם באקו, אבל גם בירושלים, יש כזה מוזיאון לוחמי מחתרות נקרא, במגרש הרוסי. מוזיאון לוחמי מחתרות. מה זה מוזיאון? זה בית כלא שהחזיקו שם פעם אנשי מחתרת יהודית, חברי אצ"ל, לח"י, פלמ"ח אפילו, היו מחזיקים אותם בכלא. והיום באים למוזיאון הזה, לכלא שהם ישבו שם, משלמים כסף, ואתה הולך בכלא, מסתכל מה היה שם. וזה מאוד מעניין, אני לקחתי לשם כמה פעמים ילדים שלי, זה מאוד מעניין. אני חושב שאנשים שישבו שם בכלא לפני 80 שנה, הם היו מאוד מופתעים לשמוע שמישהו שילם כסף בשביל להיכנס לכלא שלהם. למה בשבילי זה כל כך מעניין להיכנס לשם? כי זה לשעה, טיול. אז מה ההבדל ביני ובין זה שיושב שם? שהוא לא לשעה, אלא הוא לשנה, או לשנתה, או לעשר שנים. אתם, היום, אם ייתנו לכם עכשיו להיכנס לכלא, לא היה מעניין לכם, לא הייתם משלמים נגיד 20 שקל, לא הייתם מעניין לך להיכנס לכלא? בטח שהיה מעניין. כלא מודרני, היום, לראות שם מה קורה לאלה המחבלים של נוחבה וכל הכלבים האלה. היה מעניין. אז מה עושה כלא לכלא? שאתה לא יכול לצאת משם, לא כלא עצמו. כלא עצמו הוא כיף לשעה. ואותו דבר גם תענוגים, עולם הזה מצוין, כיף. 100 שנה. אני חושב שאפילו לא 100 שנה, זה 100 ימים כבר נמאס. יש הרבה אנשים שנמצאים בבית מלון, ששם נותנים להם אוכל, הכל, הם שונאים את זה כבר, לא רוצים לצאת משם, לא מוכנים. אבל נגיד, אוקיי, בסדר. כמה אתה תשב שם? אבל אם ככה, אז זה הגיהנום. זאת אומרת, מה שאתה חולם כשאתה מקבל את זה, וזה בלי התפתחות, הרי כל ההתפתחות שיש לך שם, מה אתה יכול מקסימום להמציא בשכל שלך, זה הכל צ'יק צ'ק, הכל אפשר, הכל זה נגמר מהר מאוד ואין לך. הוא אומר, מה יש שם, מה יש לכם פה, איזה אוכל, מה שתרצה. הם לא מציעים לו אוכל שהוא לא מכיר אותו, אלא מה שתרצה. ומה הוא יכול לרצה? שישליק, בסדר. פרגיות, בסדר. אני עכשיו בזה, תעשו את זה עם תירס, בלי תירס, עם תוך יין, ותוסיפו, בסדר, זה הכל קטן. הם לא נותנים לו משהו שלא מכיר, רק מה שאתה מכיר. ואם כל העולם שאתה מכיר, הוא בסך הכל שם כדורגל, בנות ומכוניות. אוקיי, נו, ו... זהו, זה... כלא, גיהנום. אתם מבינים? אז... אז בעצם מה שאנחנו מבינים, אז היום שיעור שלנו הוא שיעור על גן עדן. אנחנו גמרנו עכשיו עם גיהנום, ועכשיו, אז מה זה גן עדן? גן עדן, זה כשאתה קולט את עצמך מה שאתה באמת. מה אתה באמת?
אתה באמת כנסת ישראל. אתה באמת נשמת האומה. אתה נשמה אלוקית אינסופית. זה מה שאתה באמת. וכשאתה קולט את זה, שאתה לא עם קליפה, אלא אתה כלל, ואכפת לך מכלל, מאחרים לזה, אז אתה בגן עדן. זאת אומרת, גן עדן זה לא מקום מסוים, ששם בן אדם נכנס. זה כביכול, זה כמו שכל פעם שאנחנו למדנו בשיעור על עולם הבא, אז אנחנו דיברנו על זה שאתה כביכול מתעלה, אין התעלות ואין מרחבים. זאת אומרת, עולם הבא הוא לא עולם טופוגרפי שיש שם קומות, ולא עולם גיאוגרפי שיש שם מרחקים מרחבים, אלא זה תפיסה. כשזה, אז מה זאת אומרת שמישהו שם אומר לעילוי נשמה, או אנחנו אומרים קדיש, או אנחנו אומרים כל מיני דברים, זה שינוי תודעה. ברגע שאתה מבין שהכל אלוקות, אתה משנה תודעה שלך, אז אתה נכנס לגן עדן. לא צריך להיכנס לאיזשהו מקום, כי אין מרחקים, אין זמן ואין מרחבים. אז מה קורה? קורה זה ששינוי תודעה. אתם זוכרים איך אנחנו הגדרנו מה זה עולם? יש מישהו שזוכר מה זה עולם? אופן הקליטה. זה נקרא עולם, או מציאות. מה זה מציאות? אופן קליטה. אותה מציאות אתה יכול לקלוט כמשהו שהוא כיף ומשמח, אז אתה נמצא בגן עדן. אותה מציאות עצמה אתה קולט כמשהו רע, אז אתה בגיהנום. זה אופן קליטה. משל, למה דבר דומה? לישיבת היכל אליהו. עכשיו באים אליך חבר'ה מהשכונה שאתה גר שם, או בן דוד שלך, או מישהו. והוא אומר, תראה לי פה את החילונים, כן? תראה לי פה, מה אתם עושים פה בישיבה? מה זה, מה זה, מה זה פה בישיבה? מה אתה הלכת כזה, עזבת כל החבר'ה, כל מה שעשינו קודם, והלכת לישיבה. למה הלכת לפה? מה יש לכם פה? תראה לי. ואתה מביא אותו לבית מדרש, אתה מראה לו את חדרים שאתם ישנים שם. כזה מסתכל, בסדר, בסדר, חדר אוכל, טוב, אוקיי, בסדר. אז מה אתם עושים פה? יש לכם פה סנוקרים כזה? לא. יש חדר כושר כזה? כזה, כן. בריכת שחייה יש לכם פה? לא. טוב, אוקיי. אז מה אתם עושים פה? מה, בנות, יש פה בנות? לא. אז מה אתם עושים פה? אנחנו יושבים ולומדים. מה? כל היום? כן. כמה אתם חייבים ללמוד פה? תראה, זה שלושה סדרים, זה בערך 10-12 שעות. וואו. 10-12 שעות, ומה? ככה אתם חייבים לעשות 10-12 שעות? ככה? ככה? כן. וואו, לא משעמם לכם פה? לא. יואו, אז כמה משלמים לכם על זה? אומר, לנו? לא, אנחנו משלמים. מה בוד אתם? גיהנום! נכון, בשבילך זה גיהנום, ולך זה גן עדן. פתאום אתה מבין איזה שם תוספות, אתה יוצא, אומר, וואו, איזה תוספות, שמעת משהו, כן, איזה וואו, וואו, ואתה נהנה, וכיף לך, ואתה מקבל רגילה מהצבא, אתה בא לישיבה, לבקר, במקום ללכת שם
לפאבים ולבנות שם עם המוזיקה וריקודים, אתה בא לפה לחבר'ה, כאילו, מה יש לך פה? מה יש? זהו, אי אפשר להסביר. אתה מבין, זה משהו שהוא אחר, עולם אחר. אותה מציאות, בשבילך זה גן עדן, ובשבילו זה גיהנום. זה תלוי בך, תלוי באדם. זאת אומרת, בתודעה שלו, בקליטה שלו. תסתכלו, אומר על זה, מה שעכשיו אמרתי לכם, אומר על זה רמב"ן, מקור 2. זה בדפים הקודמים, כן? למי שאין דפים, אז אני אתן לכם אולי, באמת תחלקו את זה, מי שצריך דפים. צריכים, לא? בסדר. טוב, אז מקור 2 אומר רמב"ן. הגן והעדן התחתונים הן ציורים לסודות עליונים. והדברים ההם, העליונים, רמוזים באלו גם כן נקראים גן ועדן, שאלו התחתונים מהם תופסים השם הזה. כיצד? יש בעליונים השגה שנקראת בדברי רבותינו ברמז גן, והשגה למעלה ממנה שהיא נקראת עדן, והוא הנקרא צרור החיים. כלומר, מה זה גן? השגה, קליטה, איך אתה משיג את זה. ומה זה עדן? השגה. אומר מהרש"א, מקור 3ב, נראה דתרתי כאמר וקראו גיהנום על שם שעמוקה הרבה באותו גי בנינם. סליחה, מקור 4, אומר המדרש, פסיקתא רבתי, אומר ככה, מפני מה ברא הקדוש ברוך הוא גיהנום וגן עדן? תשובה, כדי שיהיו מצילים זו את זו. כמה רווח ביניהם? רבי יוחנן אומר, כותל. כלומר, יש גיהנום, יש גן עדן, וביניהם יש כותל. כותל זה דלת עמות, כן? זה 2 מטר, גובה. גן עדן, גיהנום, מה שמבדיל ביניהם, מה הרווח ביניהם, כותל. זו דעה אחת. רבי חנינא אומר, טפח. טפח זה כמו פס הפרדה בכביש. זאת אומרת, אין כותל. אתם מבינים? אין כותל. יש גן עדן, יש גיהנום, וביניהם יש פס הפרדה. הפס הזה, זה הבדל בין גן עדן וגיהנום. וחכמים אמרי, מה אומרים חכמים? ורבנן אמרי, שתיהם שוות. מה זה שתיהם שוות? זה אותו מקום. אין הפרדה. אין הפרדה. זה גן עדן וגיהנום, זה אותו מקום. פשוט בגלל שזה, ובגלל שזה אותו מקום, אז הצדיקים נהנים שם, ורשעים סובלים שם מאותו דבר. שם מתרחש אותו דבר.
כמו ישיבה. כן. אז כאילו מה שאנחנו קוראים בראשית את האדם הראשון, מה זאת אומרת שהוא היה בעדן? הוא קלט. במקום גבוה יותר? לא, אין גבוה, אתה מבין, אין שם. מה שאנחנו קוראים זה גבוה או עליון או כל זה, זה כביכול. מה קובע לנו גבוה או נמוך? מה שקובע זה קרבה שלנו למהותנו, לעצמיותנו. אם אתה קרוב לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אתה קרוב למקור הווייתך, אז זה נקרא שאתה במקום עליון. וכשאתה רחוק מהשם, אתה במקום נמוך. אבל איך אפשר להיות רחוק מהשם? פחות דומה, פחות מתקרב. כן. או, בדיוק, אז איך יכול להיות למשוך, איך אפשר להוציא מגן עדן, להיכנס מגן עדן, כל זה. זה שהוא, מה? להשפיע על התפיסה שלהם. כן, בדיוק. מה, במשתנים שם? כן. איך אפשר להשתמת למעלה? אתה כבר גמרת את השינוי שלך פה. נכון, אבל מה שהם אומרים, זאת אומרת, אתה לא יכול, אתה בתור בן אדם גמרת השינוי שלך פה. אבל אתה בטח שמעת, נכון, שלצדיקים אין מנוחה לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, והם הולכים מחיל לחיל, כל הביטויים, כל העניינים האלה, ודאי שיש, כל הזמן משתנים, רק אתה לא משתנה בתור בן אדם, בתור נשמה. נשמה משתנה. כל הזמן עולה, כל הזמן עולה ו... אתה לא יכול לקיים אותם מצוות. מה? אתה לא יכול לקיים אותם מצוות. נכון. נכון, מצוות אתה לא מקיים, אבל אתה יכול להזדעזע מדברים רעים שאתה עשית. יחס שלך, כשאתה, נגיד, הייתי קורא את זה ככה. מה שאתה עושה, תסתכל על זה במבט של נצח, ואז אתה תבין מה זה גיהנום. נגיד, מה שמעניין אותך זה כסף, תסתכל על זה במבט של נצח. נורא והיום, קטסטרופה. ואם מה שמשמח אותך זה התעלות, להיות טוב, ומה שאתה עשית מצוות, ואתה מסתכל על החיים שלך במבט של נצח, ואתה שמח שאתה חי את החיים אמיתיים, טובים. אז כשאתה שמח ממה שאתה עשית במבט של נצח, זה גן עדן. אותו אחד. כן, מה אתה אומר? אז איך הצדיקים, נהנים מזה שהם כאילו מתנשקים מעצמם? שמה? שמתנקים מעצמם. מתנקים מעצמם? אז זה ככה. כן, כן, אני מבין. זה ככה הולך. אדם שהוא, נגיד, עכשיו בצבא, והוא עושה תרגילים קשים, יש כזה מסלול פרט, ויש בוחן שם כל מיני, ועושים את זה, עבודה קשה. אז מי שעושה את זה בעל כורחו, אז הוא סובל ומתלונן ומוציא גימילים ובטים ומתחמק ועוד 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 ועוד. אבל מישהו שיש לו מוטיבציה גבוהה, והוא רץ, הוא רוצה להתכונן, הוא רוצה להיות בעניינים, אז הוא שמח מכל מה שהוא עובר. כמה חבר'ה שהם הם משתוקקים להגיע לעזה. למה? מה? זה מלא מוטיבציה. אז צדיק בגיהנום, הוא שמח שהוא מתנקה ממנו. כיף לו הכאב הזה, כמו שלחייל במסע שהולך וזה שרירים כואבים, הוא נהנה מזה. אני יודע, ספורטאי רץ עכשיו, תעצור על ידו ותגיד, אתה רוצה טרמפ? אומר, מה זה? אני עכשיו בדיוק נכנסתי לקצב, אני עכשיו... אבל בשביל מה להזיע? בוא, יש לי פה בסגן באוטו. מי צריך את זה? אני נהנה מהמאמץ, מספורט,
כיף לי לרוץ. אז כשהוא עובד והוא מתנקה בגיהנום וכואב לו, הוא מזה שמח, הוא נהנה מלהתנקות, ובשבילו זה גן עדן. גן עדן זה לא 72 בתולות, זה לא שעושים לך שם מסאז'ים כל הזמן, כן, זה הסיפור ההוא. גן עדן זה רצון להיות יותר טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, בלי סוף. כן. כן. כן, נכון, נכון, כן. אז מה הכוונה שאומרים שנגיד רשעים יוצאים בשישי שבת מהגיהנום? כן, כשזה, לא שישי, שבת, כן. ששבת הוא מבין, הוא קולט, שזה אור, אור אינסוף. ואז נעלמת לו הבנה בעצם? כן, כן. ומה אתה רוצה להגיד? נגיד במסכת גיטין רשום אבל שריון כאילו שאלה באוב את טיטוס, את בלעם וכל זה, ורואים שיש להם עונשים של ממש. כן. משכבת זרע, פושעי ישראל בצורה. כן, נכון, נכון. אז מה זה העונשים האלה מבחינת זה? כן. הסתכלות שהם ראו על מה שהם עשו, מה זה? אתה מבין, זה... ממש, אתה מבין, כשאתה אומר מילה ממש, נגיד, מה זה ממש? זאת אומרת, אם נגיד, אתה מגיע לשם, אתה יכולת לצלם את הצועה הרותחת? אתה מבין? אז ממש זה כשאתה מממש. ואני גם חושב שזה ממש, פשוט זה לא באופן פיזי, אלא זה באופן רוחני. כל כך נורא, זה כאילו מכניסים אותך ל... סיר של צועה רותחת. אבל כן, זה דבר כל כך נורא, זה כאילו היו מכניסים וזה, זה עוד יותר גרוע. זאת אומרת, הרמב"ן אומר, אומר שהמוות זה דומה למשפט, משפט דומה לגיהנום, גיהנום דומה לנהר דינור, כן? יש שם מדרגות, מדרגות, מדרגות. זה הכל דברים נוראים. זה לא כזה, טוב, בסדר, הבנתי. לא, זה נורא והיום, זה כמו פיזי. אבל באמת זה לא פיזי. כמו שהרמב"ן אמר, השגה, השגה שנקראת כך וככה. אז למה אומרים את כל הדברים? כיוון ש... אם אתה עכשיו תספר את זה לסבא שלך ותסביר לו את זה שזה השגה, הוא לא הבין מה אתה מדבר. אני לא יודע אם סבא שלך, אולי כן הבין. אבל בגדול, אז לא סבא, אז השכן שלך. תסביר לו את זה, הוא לא הבין מה אתה מתכוון כשאתה אומר השגה. אז כדי להמחיש לו את זה, אז אומרים לו שם, שזה אש שורפת אותך. הוא מבין. אבל זה הרבה יותר גרוע מאש. זה הרבה יותר חריף, הרבה יותר מזעזע. פשוט אין לנו מילים לזה. אז אנחנו קוראים לזה אש. ברור שזה טוב. מה? שזה טוב, כאילו, הגיהנום. כן, ודאי שזה טוב. אבל איך אפשר להמחיש, נגיד, צוער אותחת למשהו שהוא מתנה? שזה אם אתה מבין שאתה מתנקה מזה, ואתה יוצא מזה, משתחרר מזה, אז אתה שמח, ואז אתה כבר לא צריך את הצועה הרותחת, ואז היא פשוט נעלמת לך. ואתה קולט את זה כמשהו שהוא טוב ומשמח. זה הכל תלוי בקליטה. זה לא סתם עכשיו נוקמים לך, בך.
סתם עושים לך עינויים. אלא זה לצורך מסוים. אצל גויים, הגיהנום זה מקום של עונשים. אצלנו זה לא עונש, אצלנו זה תיקון. זה שכלול, כפרה, זה שינוי. ולכן באמת אתם בטח מכירים את זה, שאחרי 12 חודש, כולם עולים לגל נדן. חוץ משם יש כאלה שהם מוכשרים ביותר. אבל בגדול, רוב רובם, רוב הרשעים, רוצחים, אנסים, גנבים, כולם עולים לגן עדן. אז הבינונים, 11 חודש, רשעים, 12 חודש, אבל כולם מגיעים בסופו של דבר לגן עדן. איך? הם קולטים שהם שמחים להתנקות. כשאתה קולט את זה, אז אתה כבר לא צריך את האש הזאת. ואז האש הופכת לך למדורת השבט. כן? אז מה הקדיש עושה? מה עושה? מה? הקדיש. שומעים פה קדיש. קדיש? טוב, זה נושא קצת מורכב. הוא לשיעור על התפילה. אבל בגדול, אתה מתעלה בקדיש. כשאומר קדיש, אתה מתעלה. וכשאתה מתעלה, אז למה אתה עכשיו התעלית? בזכות מי? בזכות אותו איש שאתה עליו אמר קדיש. אז אתה מתעלה, עולה מתעלה, בזכותו, ואז ככה הוא מתעלה. לא לגדל שם השם בעולם? כן, כשאתה מגדיל שם השם בעולם, אז מה קורה? אתה מתעלה, אתה נהיית טוב יותר, נכון? אז גם הוא... כיוון למה אתה עכשיו אמרת קדיש? כי הוא שילם לך כסף. יש אנשים שמשלמים כסף שיגידו עליו קדיש, אפילו סתם, אפילו הכרת אותו. זה למלא את החוסר שלו בעולם. אבל זה נכון, אבל זה הכל קשור אליך. אתה משתנה, לא שהוא משתנה. כן. איך בדיוק כביכול הרמות האלה עובדות, שלא אברהם אבינו רק הרמה גבוהה יותר, ואני יודע אנחנו ככה, מה הם כאילו יותר מבינים ויש יותר גן עדן, כאילו גן עדן פלוס. כן, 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 אין סוף. כמו שבעולם הזה. יש תלמידי חכמים, הם יותר קרובים לאידיאל, יש פחות קרובים, פחות מבינים, יותר, זה מדרגות, מדרגות, בלי סוף. כן. בדיוק, נכון, נכון. עולם הזה מכין אותנו לקליטה נכונה. בדיוק, נכון. אז איך נגיד, כל מי שנרצח יהודי, למרות שהוא היהודי פשוט, החילוני היה... כן. אז מה, תוך שניות פשוט הוא קולט את תואר השם? לא. לא, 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 לא. הרי כל יהודי שהוא נרצח בגלל שהוא יהודי, גם אם הוא לא רצה להיות יהודי, לרצח, כן? אבל הוא היה יכול להפסיק להיות יהודי, נכון? כל אחד, עכשיו, אתם, כל אדם, הוא יכול עכשיו לקום, לנסוע לאוסטרליה, לניו זילנד שם, ולשנות את הדרכון, לשנות ששם לא כתוב את היהודי או לא, להוריד כיפה, להוריד זה, לשנות את השם, תקרא לך אדם סמית, ואף אחד לא ידע שאתה יהודי. למה אתה לא עושה את זה? כי אתה חלק של כלל ישראל. אתה רוצה להיות חלק של כלל ישראל. אתה יכול, ואתה לא עושה את זה. ואת זה זכות גדולה מאוד. זה דבר עצום. ואם הוא נרצח בגלל שהוא יהודי, למרות שהוא ידע שיכול לא לרצח, והוא נרצח, אז זכות גדולה. מה? יש אנשים שעושים את זה כי נוח להם. לא, לא, לא יכול עכשיו להם, ניו זילנד, גם כל הזה, כי נוח להם פה. זה... כל אחד מבין שזה לא נוח לחיות
להיות במדינה, להיות שייך לעם, נרדף, שנו בכל העולם, ומה נוח בזה? אבל זה צריך להיות, תראה, בדרך כלל אדם הוא לא טיפש. יש לו, גם אדם טיפשים יש להם הסתכלות רחבה. גם אדם טיפש יודע שהוא גר פה, יכול להיות שיפול עליו פצמר, יפול זה, זה מלחמה, ואם לא הוא, אז ילד שלו, אם לא אחיו, אז מה, למה הוא פה? לא נוח, אבל מה עם היועדים שלו? הוא מבין שהוא קובע עכשיו. אבל גם כשאין מלחמה, כל רגע יכולה ליפול, לקרוא. אנחנו חיים פה במדינה שכל כמה זמן יש מלחמה ויש הרוגים, וזה עקרונית יכול להיות כל אחת. ואתה עדיין פה. למה? כל מה שתרוויח, כל מה שיש לך יתרון כלשהו, הוא הרבה פחות מהחיים. אז כל יהודי, על זה חז"ל אומרים, כל מי שדר בארץ ישראל, יש לו חלק לעולם הבא. אתה גר פה, זהו, אתה שייך לעם הזה, זה דבר גדול. בסדר? טוב. עכשיו אני הייתי רוצה להראות לכם, כל מה שדיברנו זה דיבורים, כן, אני רוצה להראות לכם איפה זה כתוב, כל מה שאמרנו. כי זה מאוד חשוב שאתם תדעו שזה מקורות, זה לא רב פיירמן אמר לכם את זה. אלא אתם רואים את זה שזה אמר הרמב"ן, שזה אומר את פסיקתא רבתי, שזה אומר תולת יעקב, למשל, תולדות יעקב, שזה רב יעקב יוסף מפולנוי, שהוא תלמיד ישיר, קרוב, הדור ראשון של תלמידים של בעל שם טוב, אומר ככה, מקור חמש, העולה מזה כי אין לרשעים גיהנום יותר מאם שמכניסים אותן לגן עדן. אתם מבינים? מה הגיהנום שלו? הגן עדן. שאין שם אכילה ושתייה ותאוות עולם הזה, רק הצדיקים יושבים ומטרותיהם בראשם, והם שיהיו פחותי הערך בעיני גסי הרוח, שיהיו שרוכים בעיניהם, כמו שכתוב בחכמים, זאת אומרת, כן, זה מה שאמרתי לכם את זה בישיבה, כן? זה דוגמה לישיבה. אין עונש יותר גדול מאשר להכניס את הרשע לגן עדן. זה דבר גם מקור חמש א', גמרא, מסכת נדרים, דף ח', אומר ככה, אין גיהנום לעולם הבא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, צדיקים מתרפים בה. ורשעים נידונים בה, זה אותה מציאות, אותו שמש נותן צדיקים נהנים ממנו, ורשעים נידונים בה, שנאמר, ואזרח לכם ירא שמי שמש, וזה הממשך שם, מה? ומרפא, שמש, צעקה ומרפא, תודה רבה. ולא עוד, אלא שמתדנים בה, שנאמר, ויצאתם וכו'. רק שנייה. כן, וראשונים נדונים בה, שנאמר, והנה יום בא וכו'. כן, זאת אומרת, מאותו מצב, אותו מעמד, זה נהנה וזה סובל. אומר רב קוק, מקור חמש ב', תיקון עולם הגמור, של עתיד לבוא, שיהיה המחול לצדיקים בגיהנום, שיתהפך לעדן.
נכון, אתם זוכרים שם, יש מחול לצדיקים? מכירים את הביטוי הזה, שקדוש ברוך הוא עושה לעתיד לבוא, גמרא אומרת, זה אני לא זוכר, בנדרים אני חושב, שלעתיד לבוא, קדוש ברוך הוא עושה מחול לצדיקים. אז הרב קוק אומר, איפה המחול הזה לצדיקים? בגיהנום. מחול, שמחה, ריקוד, כן. והערבה, יסוד הגיהנום, הנה אחרית הגיהנום, ציו ערבה, רע בא, האב רע, ופתח אחד במדבר, וכו'. מקור שש, שש, שערי דת, אומר ככה, נמצא, העובר על מצוות השם, אינו נענש על עברו על פי השם, אלא מפני שבמציאות העברה מזיקת לו. עצם זה שהוא עובר, זה מזיק לו. כמו שעבר על מצוות הרופא, אינו נענש על בלתי שומע מצוות, אלא שהרופא גילה לו מה טוב ומה רע בעדו. זאת אומרת, זה לא שהקדוש ברוך הוא מעניש אותו, אלא זו תוצאה טבעית מה שאדם עשה. רגע. אותו דבר גם, רמח"ל אומר, כי בדרך שאדם הולך בעולם הזה, בא, הולך לאחר מיטתו. ואותו האבון שעשה בעולם הזה, בבחירתו, ואז הוא לא לעונג, האבון הזה, אותו האבון עצמו מתמיד ועושה בגיהנום. זאת אומרת, אתה נהנה מזה, אז אתה עכשיו מקבל את האבון שעשית עד הסוף הרבה הרבה, מתמיד בגיהנום. אבל בעל כורחו, שלא בטובתו, והוא לא יכול להפסיק לעשות את זה. נגיד גנבת, אתה ממשיך לגנוב עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בלי סוף, כל הזמן, כל הזמן. ואתה רואה את כל התוצאות שעשית. וזהו הצער היותר גדול שיכול להיות לו, לפי ששמשון הלך אחר עיניו, היה ראוי שיעשה כן גם אחר מיטתו, בעל כורחו. הקדוש ברוך הוא ריחם עליו ונתן לו העונש הזה בעולם הזה, אז נחתכו לו עיניים. עכשיו, מה שהבאתי לכם את הדפים הקטנים האלה, זה מה שאתה צלמת, ובזה אני מסיים, רק תראו מקור 6 ב'. אומר על זה רב מנחם אריקנטי. אומר, אל יעלה בדעתך כי העונשים הכתובים בתורה הם כמו המעניש את אדם על עברו על מצוות המלך. לא כן, זאת אומרת, אדם עכשיו עשה עבירה, עכשיו אכלת חזיר, תראה מה הקדוש ברוך הוא מעניש אותך בגיהנום. תראה מה הוא יעשה לך על זה שאתה אכלת חזיר. הוא אומר, זה לא ככה, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא לא מעניש, ביהדות אין עונשים בכלל. כי עונש זה תמיד יש בו מימד של נקמה. אז מה זה אצלנו כתוב שיש לו עונש? זה תוצאה טבעית מה שעשית. כמו שאדם שהוא, כמו שאומר קודם תם, רופא אמר לך שם, אל תאכל שם אוכל שמן, ואתה אוכל, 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 מה זה יעשה לך? עשה לך את הכולסטרול וכל דברים נוראים שזה יכול לעשות. אז מה? עכשיו, קיבלת עונש? לא. אז אותו דבר גם פה. זה לא עונש, רק הם דבר טבעי ממש. כי המבטל ממצוות התורה, כן? אותו הטוב שהיה נשפע בסיבת עשיית את המצווה הזאת, הוא, הטוב הזה, נמנע. כדמיון, מי שזורע שדהו שאינו קוצר,
סליחה, מי שאינו זורע שדהו, שאינו קוצר. מי שלא עבד, לא רוצה לעבוד, אז עכשיו הוא מקבל עונש, הוא יהיה רעב? לא. זה תוצאה, מה שלא זרעת. או מי ש... או כמי שאינו לובש בגדים, שגופו מתקרר, קדוש ברוך הוא מעניש אותו, הוא נוקם בו, עכשיו לא שמת מעיל, תראה מה אני אעשה לך, יהיה לך קר. לא. תוצאה, זה תוצאה. וכמו שטבע אש לחמם וטבע מים להרטיב והלחם להסביע, כן, טבע כל מצווה ומצווה לעשות אותו הטוב, אותם הטבות טובות שנאמרו בה, או אותן העונשין שנאמרו בביטולה. וזה הרעיון של עונשים. וגן עדן גיהנום. טוב, אז בעזרת השם שתהיו בגן עדן תמיד ותוציא משם נשמות של נשים שהתבלבלו ולא ידעו איך הם נכנסו לשם, ובעזרת השם אתם תצילו אותם.